שלום וברוכים הבאים לפודקאסט נערים מדברים. היום נצלול לאחד הנושאים הכי טעונים במדינה, גיוס חרדים לצה"ל. ובעצם נדבר על למה חרדים לא מתגייסים, שוויון בנטל, יש או אין, חוק הגיוס, בעד או נגד, ושירות לאומי כתחליף, האם זה אופציה, מה התקשורת עושה לנושא הזה, והאם אפשר לחיות יחד. בעצם נציג גם את חטיבת החשמונאים, פתרון אמיתי או מניפולציה, ובעצם יש לנו פה את לוי ואת תומר, שלוי הוא בעצם חרדי, שלא התגייס מטעמים אידיאולוגיים, ותומר שהולך להתגייס ממש בקרוב, שהוא נער. מה אתם רוצים להגיד? שלום, כיף להיות פה. שלום תומר. שלום לוי. טוב, נתחיל בנושא הראשון שלנו, של למה חרדים לא מתגייסים בעצם. החרדים מאמינים שהם שומרים על המדינה בעזרת התפילות שלהם ובעזרת הישיבות, שהם יושבים ומתפללים על המדינה כל יום. אמנם בשנים האחרונות חרדים נכנסים יותר ויותר לצה"ל במסגרות כאלה ואחרות כדי שיתאימו להם, אבל מרבית החרדים עדיין טוענים שזה לא מספיק ושהצבא עדיין יכול לחלל אותם ולהפוך אותם לחילונים. לוי, יש לך מה להוסיף בעניין? שלום, קודם כל. בעזרת השם יהיה לנו היום שיחה מאוד מעניינת ושתשאיר את הדעות שלנו. בעצם אני לא מתגייס לצבא ולא התגייסתי לצבא, וכל משפחתי וכל החברים שלי בגלל כמה סיבות עיקריות. סיבה ראשונה, לפי הדעות שלי ולפי האמונה שלי ולפי מה שאני רואה, אז בעצם התרומה שלי בזה שאני לומד תורה ובזה שאני מתפלל כל יום עוזרת הרבה יותר. בעצם לצבא לפי דעתי צריך להיות שתי דברים שונים. צבא השם, צבא התורה, שהוא בעצם מגן על החיילים שלנו ומגן על כל העם, שיהיה לנו ניסים. איך אתה חושבת שקרה מלחמת ששת הימים? בעזרת הניסים שלנו, שאנחנו התפללנו ובגלל זה ניצחנו ככה. ובעצם הדבר השני, למה אני לא מתגייס לצבא, שלפי דעתי, הצבא לא שומר על הדתיות שלי, ולא שומר על החרדיות שלי, והצבא הוא צבא חילוני, אבל אני לא יכול להיות בו, זה מסגרת שפשוט לא מתאימה לי, אין לי מה לעשות שם. אז לוי, תן לי לענות לך. אני לא מבין, בתור תומר שעומד להתגייס עכשיו בקרוב לקרבי ולסכן את החיים שלו, והאחים שלו הגדולים סיכנו את החיים שלהם בגבול עזה, איך אתה יושב ושומר עליי, כי אתה יושב בבני ברק ולומד תורה, ואני בזמן הזה בגבול בעזה ובלבנון מסכן את החיים שלי מול כל האויבים של מדינת ישראל. איך אתה חושב שאתה שומר כמוני באותה מידה, בזמן שאני מסכן את החיים שלי בגבול, ואתה יושב לך בישיבה שלך ולומד תורה על חשבון ההורים שלי? אז בוא אני אראה לך ככה. לפי דעתי, אם לא הייתי שומר תורה, ולא הייתי לומד תורה כל יום, מתפלל 3 פעמים ביום, לומד את כל התנ"ך, לומד את כל התורה, אתה ולחברים שלך שלא שומרים עלינו, שאני באמת מגיע לכם כל הכבוד, כן? אני חושב שאתם מאוד חשובים, אבל אתם חשובים כמוני, כי בלעדיי ישר לא לכם לעשות שם, ישר היו הורגים אתכם חס וחלילה, וישר היו פוגעים בכם. ואני בעצם שומר עליכם, על הבריאות שלכם, על התבונה שלכם, על הכל. אני מה שאתם מנחה אתכם מלמעלה. בואו נדבר על שוויון בנטל. תומר, אתה מתכוון להתגייס בעוד כמה חודשים. איך אתה מרגיש לגבי זה? אני מרגיש גאווה מאוד גדולה, שאני עומד לשרת את המדינה שלי ולתרום את 3 שנים האלה. אך לצד זאת, אני גם מרגיש תסכול. אני מרגיש תסכול כי לפי דעתי אין שוויון בנטל. זה שאני מתגייס לשנתיים 8, 3 שנים, או אני לא יודע כמה, אבל שכל חילוני מחויב להתגייס לשנתיים. טוב, כולנו יודעים על החטיבה החדשה שהתגייסו, שנפתחה השנה האחרונה, על חטיבת החשמונאים. בעיקרון יש הרבה חרדים שהתגייסו לשם. אתם חושבים שזה פתרון, לפי דעתכם זה פתרון אמיתי? כי בסופו של דבר הרבה חרדים הסכימו והלכו להתגייס לחטיבה הזאת. טוב, ישר שמעתם לי על הפודקאסט, זה מה שקורה. ישר, הדבר הראשון שהזבנתי זה חטיבת החשמונאים. מה זה השם הזה? החשמונאים, אין מלחמו שמורת התורה והמסורת. לא על ציונות חילונית, לקרוא ליחידה חילונית חשמונאים, זה זלזול בשמם ובמה שהם לחמו עליו. עוד דבר שממש הצבנתי, זה חטיבת החשמונאים היא לא פתרון לחרדי אמיתי. זו דרך לעקוף את המסגרות החרדיות ולהכניס את הצעירים החרדים לצבא חילונית עם נזק רוחני חמור. זה מה שיש להגיד על דבר הזה. לוי, זה כל כך לא נכון. כי בחטיבה כזאת, גם בחטיבה הזאת וגם בגדודי נצח יהודה ועוד כל מיני גדודים,
שהיו קיימות בלפני החטיבה, יש לחרדים מקום להביע את הדת שלהם וללמוד תורה. לא. ויחד, כן. ויחד עם הלימודי תורה ועם כל הדברים האלה, הם כן מצליחים לשלב אימונים עם נשק או בישולים. זה פשוט לא נכון, למרות כל ההבטחות וכל מה שאתה אומר, זה עצת נכון, יהודה וכל המילים האלה. זה נכון. אפילו לחטיבה החרדית, אין לה שום דבר, היא לא מצליחה לשמור על אורח חיים חרדי ועל אורח חיים של שמירת תורה ושמירת מצוות ולמידת תורה. בוודאי ובוודאי ושל צניעות ותפילה וכשרות, ברמה הנדרשת, זה פשוט לא נכון, היא לא מצליחה. בוודאי ובוודאי שכן. וגם גיוס של בני ישיבות, אפילו חטיבה חרדית, גרשיים, זה פשוט פגיעה ישירה בעולם התורה. תורת ישראל צריכה להמשיך לגדול, לא להתכווץ בגלל גיוסים לצבא. אבל לוי, מדובר במסלול שמותאם לחרדים, כאילו הכל מופרד, בלי נשים, בלי תכנים בעייתיים, עם זמנים שמותאמים לכם, כאילו מה עוד כי מי שמתגייס למסגרת... מה עוד הבקשות שלכם? מי שמתגייס למסגרות... מה עוד הבקשות שלכם? מי שמתגייס למסגרת חרדית לצבא, גרשיים, עלול להסתחף ישר אחר כך למסגרת אחרת, הוא רוצה להתקדם בצבא, הוא פה נצטרך להיות יותר חילוני, הוא צריך לא לשמור שבת, הוא צריך להתחק מלימוד התורה ומדרך אבותיו. ופה מתחיל השילוב של החרדים במשק הישראלי, גם לאחרי הצבא. הנה, זאת המטרה של החילונים, בדיוק מה שאתה אומר, שהחרדים ייפרדו מעולם התורה. אתה פשוט לא רואה אבל יש חרדים שכן מצליחים להתגייס. עובדתית, למרות שהאחוזים עוד מאוד מאוד... והשם ישמור מה שקורה להם שם. למרות שהאחוזים עוד מאוד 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 נמוכים, יש עלייה באחוזים של המתגייסים באזור ה-5-6% לפני 4-5 שנים. היום אנחנו כבר עומדים על כמעט 10% מתגייסים חרדים בקרב הצעירים. עזוב את זה שזה אחוזים בדיחה וזה כלום, אבל זה כן מראה מגמת שיפור מסוימת בפן הזה. קודם כל, גם אם מקפידים, כמו שאתה אומר, על הרבה דברים, על זה, עצם הקנייה למסגרת חילונית, בשם הדת, היא ביזיון לשם שמיים. ביזיון לשם שמיים. אתה חושב שזה סכנה לרוחניות? כן, תפקידנו הוא ללמוד, הוא לא להילחם. אבל אתה חושב בעצם שכל... עם ישראל ניצל בזכות לומדי התורה. לוי, תן לי לשאול אותך שאלה, האם אתה חושב שכל מי שמתגייס הוא לא חרדי? כל מי שמתגייס עוזב את הדת? כל מי שמתגייס מחייב את הדת? לפי דעתי הוא פשוט נהיה חילוני, ופשוט השם ישמור מה שקורה שם. זה פשוט בושה, וזה ביזיון לשם שמיים. 8 וכל אישה חילונית מתחייבת להתגייס לשנתיים של צבא, והחרדים מקבלים פטורים בגלל שהם לומדים בישיבות או כל מיני דברים כאלה. זה הפוך משוויון בנטל. זה שאני מתגייס וזה מה שקורה, זה חוסר שוויון, וזה חוסר שוויון בנטל לעומת החרדים שלא מתגייסים ולומדים בישיבות ולא משרתים את 2.5 האלה. מכל מה שאתה אומר, אני מבין שאתה רואה את זה בחוסר שוויון. אתה באמת חושב כך? כאילו רואה את זה ככה? אני לגמרי רואה את זה ככה. לפי דעתי, אין פה שום חוסר שוויון. כי לפי דעתי, התורה היא חומת מגן האמיתית של עם ישראל. כשאני יושב ואני לומד תורה כל יום וכל הבוקר, אני מגן על המדינה. לא פחות מכל אחד בצבא ולא פחות מכל אחד לוחם בצבא. יש פסוק אפילו בתורה. אם אדוני לא ישמור עיר, שו שקט שומר. הביטחון של עם ישראל מגיע מהקדוש ברוך הוא, לא מהצבא. וזה שאתה אומר ככה, שאתה מרגיש פחות שאין שוויון בנטל ושאין חוסר שוויון, זה פשוט לא נכון. אתה פשוט אומר דברים שהם לא נכונים, ואתה מעניין על הציבור שלי דברים לא נכונים, ואז כולם כועסים עלינו שזה דבר שלא מגיע לנו. כי אנחנו ממש תורמים לנטל, ויש שוויון בנטל לפי דעתי. יש אפילו הרבה יותר, אנחנו אפילו תורמים הרבה יותר ממכם. אני כל החיים שלי לומד תורה. אתה חושב שאתה מסכן את החיים שלך, כשאני, חברים שלי מתים במערכה, ואחים שלי הגדולים, או חברים שלהם, נהרגים בערכה בלבנון, ואתה יושב לך במסגן בבני ברק, ולומד תורה, אתה חושב שזה שוויון בנטל? אני חושב... לוי? אני חושב שללמוד תורה זה לא להתחמק, זה תפקיד אחר. אנחנו לא משתמטים. אנחנו משרתים בדרך אחרת. בעצם נושא שעלה הרבה לאחרונה, זה חוק הגיוס, שבסופו של דבר אזרח במדינת ישראל מחויב להתגייס. אלא אם כן יש סיבה כזאת אחרת, בעיקר דתית, שהוא יכול, אם יש לו קריטריון מסוים בדת, הוא יכול לא להתגייס. בעצם מה שעולה לאחרונה, זה שרוצים להעלות את הרף, ולגרום ליותר חרדים להתגייס ולבוא לצה"ל, אפילו אם כן חרדים. תומר, מה אתה חושב על זה? אני חושב שזה מבורך, ושחוק הגיוס זה חוק שהוא, כמו שדיברנו קודם על שוויון בנטל, הוא הפוך מלקחת שוויון בנטל, והוא גורם לחרדים לגיטימציה לא להתגייס ולא לקחת את השוויון בנטל, וברגע שאתה לא מתגייס זה גורם לך גם לא לקחת שוויון בנטל בעתיד, מבחינת לשלם מיסים ומבחינת
כל מה שאתה עושה אחרי זה, מבחינת העבודה וכמות התרומה שלך למדינה, גם אחרי הצבא. סליחה, יש לי שאלה עליך, אדוני. כן. לפי דעתי, תורתי, זו אמנותי. יש אנשים שאתם טובים מאוד בספורט, מביאים לנו להתגייס. יש אנשים שטובים מאוד במוזיקה. תן לי לקטוע אותך, חבר. אנשים שטובים מאוד בספורט. עכשיו בוא אני אצא לך פתרון. אני לפי דעתי חושב, להיות טוב בספורט, אתה צריך להיות הטוב ביותר. למה שלא ה-200 הטובים ביותר בתנ"ך יהיו אלה שלא מתגייסים, וכל השאר יתגייסו לצבא? סבבה, אז שיהיה לכם מבחנים גדולים, כמו שבספורט צריך להעמיד קריטריונים, ולהיות בנבחרת ישראל. אז למה אצלכם אין דבר כזה נבחרת ישראל בלמידת תורה? סליחה. אנחנו לא פה בברזיל, או לא פה בארגנטינה, או לא פה בגרמניה. אנחנו במדינה לא רגילה. אנחנו במדינה עם סגולה, עם ייחוד. וצריך חוק שיכיר בזה. מדינת ישראל זה מדינה של העם היהודי. זה מדינה שיש בה ניסים ויש בה נפלאות. וכל זה קורה רק בזכותנו. זה לא קורה בגלל הצבא או בגלל המשטרה. אך אילולי הצבא והמשטרה לא היו קוראים הניסים והנפלאות, כי לא היה לך מדינה יהודית בכלל. אי אפשר לקחת בחור תבין את ישיבה... זה, לוי, תבין את זה. תומר, תקשיבי שנייה. אי אפשר לקחת בחור ישיבה ולשלוח אותו לקרבי. זה פשוט לא עובד. בחור ישיבה זה בחור שלומד תורה. אבל עובדתית זה קורה, לוי. יש לך חטיבות חדשות, גדודים חדשים שנפתחים במיוחד בשביל החרדים. ומחללים את השם. הם מבחינתם לא מחללים את השם, הם משלבים בין מה שצריך. לפי דעתי, אתה אומר עכשיו, אתה פשוט טועה. חרדי, הוא לומד תורה. חילוני, צריך לצבא. נקודה. תומר, רגע. טוב, קודם כל בואו נרגע קצת כולנו. אנחנו כאן בשביל באמת לשמוע את שני הצדדים. אז המדינה בעצם מציעה לחרדים, למי שרוצה, שירות לאומי כתחליף. מה דעתכם? תומר. לפי דעתי, אתם כל הזמן מדברים חובה אזרחית, פה חובה אזרחית שם, אתם לא תורמים, אתם לא מביאים את החובה האזרחית שלכם. החובה האזרחית שלי, יש לי רק חובה אחת, לעשות את רצון השם. התורה קובעת מה חובה. לא המדינה, ובמיוחד לא אתה, תומר, שעדיין אתה אפילו לא בן 18, ואפילו לא הגעת לצבא, ואתה אפילו גם לא לומד תורה. אז מי אתה שתגיד לי מה לעשות? דבר ראשון, אני בן 18. דבר שני, אני כן מדי פעם לומד תורה, אני מניח תפילין מדי פעם. אני מתפלל מדי פעם. זה לא שונה בהרבה ממך, לוי. רק רגע, תומר, בוא לא נתקוף, נדבר בשיח יותר מכבד. קשה לי לא לתקוף בן אדם שאני יודע שאני בעוד כשנה עומד לסכן את החיים שלי בשבילו, והוא פה מדבר אליי בצורה כל כך מזלזלת. אתם כל הזמן אומרים שבגללנו יש קרע בעם, בגללנו יש קרע בזה. תסתכל אותך עכשיו. קרע נהיה כשמי שצריך להחזיק בתורה עוזב אותה. לא מי שנאמן למסורת. ואתה כל הזמן אומר, תמצאו פתרון, תתגייסו לשירות לאומי, תתגייסו למסגרות חרדיות. אני לא מתפשר על הנשמה שלי, בשביל שום פתרון. נשמה לא שמים בפשרות, תומר. אך שירות לאומי תוכל לשלב אפילו עוד יותר. אני מבחינתי, שהתגייסו לשירות לאומי, זה גם משהו. זה גם טוב וזה גם לעזור. תומר, בלי הלומדים, לא היית שורד יום אחד. אתה מחזיק נשק, אני מחזיק את כל העולם. אני מחזיק את התורה, התורה מחזיקה את כל העולם. התורה מחזיקה את כל העולם ואני מחזיק את המדינה הזאת בחיים. אני והחילונים ומי שמתגייס לצבא והצבא ההגנה לישראל מחזיק את המדינה הזאת עומדת עדיין. בוא אני אגיד לך משהו. בלי מישהו עם הנשקים, התורה שלך לא הייתה עוזרת בשום דבר. רק רגע חברים, אני מרגיש שאנחנו סוטים מהנושא. בואו נחזור לשירות לאומי. תומר, בא לי טיפה לשתף לך באני האישי שלי, איך גדלתי ומה היה לי. אני נולדתי לבית חילוני, שתי ההורים שלי חילוניים, שתי אחים שלי חילוניים. ואני בגיל 12, 13 כבר התחלתי לחזור בתשובה. הלכתי לבית כנסת פתאום החנכתי כיפה, פתאום ציציות, פתאום לשמור שבת, ועוד הרבה דברים אחרים. ואני ראיתי את כל הדברים שלכם, כל המכינה, שנת שירות לאומי, כל הדברים האלה. ולפי דעתי, זה הכל שווה לכלום, זה הכל גורנישט. אתה צריך ללמוד תורה. אם כולם ילמדו תורה, אז הכל יהיה טוב. כמו שאמרתי לכם, כמו במלחמת יהושע. היו חלק שנלחמו, והיו חלק שלמדו תורה. זה מה שצריך שיהיה בעם שלנו. אך לוי, אפשר לשאול אותך שאלה? כן. האם אינך חושב שבמהלך שירות לאומי תוכל לשלב לימודי תורה? לא. למה לא? אתה לא חושב שתוכל בבוקר להתנדב בזקה או בכל מיני ארגונים וכדומה, ובערב ללמוד תורה, או לשלב את זה במהלך היום, לעשות משמרות של 4 שעות של התנדבות וכל שעה ללמוד תורה? לפי דעתי, כל שנייה שאני לא ללמוד תורה זה שנייה שאני מסכן את המדינה.
אם אני לא לומד תורה שנייה אחת, אז המדינה פשוט יכולה למות ולא תהיה למדינה. אבל הנה אתה מקליט איתי פה פודקאסט. זה פודקאסט שאני מסביר לך, שאני מנסה שעוד אנשים ילמדו תורה, שיבינו את החוזק ואת החוכמה האמיתית בלימוד התורה שלנו. שלא יהיו כמוך, שרק יאשימו אותנו בדברים בלי טענות, בלי דברים נכונים, בלי הבנה אמיתית של המצב. שהתורה היא זו שמצילה את העם שלנו. בסדר. מה שאתה אמרת זה נורא יפה ונורא הכל ונורא חמוד וחיים ביחד, איזה כיף ואיזה זה. אבל קודם כל בשביל לחיות ביחד צריך לנו טיפה ערכים משותפים. וכרגע יש לנו רק ערכים מנוגדים. לך מה שחשוב זה שנתגייס לצבא ושהכל יהיה פתוח בשבת ופה ושם, וזה פשוט לא נכון. איפה החיים ביחד? שסוגרים לנו מקומות כשרים, מחללים שבת בפרהסיה, פוגעים בקדשי ישראל, מטשטשים את הגבולות. הביחד הזה זה משהו נורא מבולבל ושלא קשור לתורה ולא קשור למצוות. הוא מנסה למחוק את כל ההבדלים בין הקודש לחול, בין עם לבדך לשאר העמים. על התורה, אני אישית וכל החרדים במדינה לא מוכנים להתפשר. אנחנו מחויבים קודם כל ולפני הביחד שלנו ולפני הביחד איתך, אני מחויב קודם כל לבורא עולם. לא לרעיונות של שלום מזויף, כמו שאתה אומר. אמת מארץ תצמח. לא פשרות מארץ צביעות. בסופו של... טוב, כולנו יודעים על החטיבה החדשה שהתגייסו, כאילו, שנפתחה השנה האחרונה, על חטיבת החשמונאים. בעיקרון יש הרבה חרדים שהתגייסו לשם. אתם חושבים שזה פתרון, כאילו, לפי דעתכם זה פתרון אמיתי? כי בסופו של דבר הרבה חרדים הסכימו והלכו להתגייס לחטיבה הזאת. טוב, ישר שמעת לי על הפודקאסט ומה שקורה, ישר הדבר הראשון שהזבנתי זה חטיבת החשמונאים. מה זה השם הזה? החשמונאים הם נלחמו על שמורת התורה והמסורת. לא על ציונות חילונית. לקרוא ליחידה חילונית חשמונאים זה זלזול בשמם ובמה שהם לחמו עליו. עוד דבר שממש הצבנתי זה חטיבת החשמונאים היא לא פתרון לחרדי אמיתי. זו דרך לעקוף את המסגרות החרדיות ולהכניס את הצעירים החרדים לסביבה חילונית עם נזק רוחני חמור. זה מה שיש להגיד על דבר הזה. לוי, זה כל כך לא נכון. כי בחטיבה כזאת, גם בחטיבה הזאת וגם בגדודי נצח יהודה ועוד כל מיני גדודים שהיו קיימות בלפני החטיבה, יש לחרדים מקום להביע את הדת שלהם וללמוד תורה. לא. ויחד, כן. ויחד עם הלימודי תורה ועם כל הדברים האלה, הם כן מצליחים לשלב אימונים עם נשק או בישולים. זה פשוט לא נכון, למרות כל ההבטחות וכל מה שאתה אומר, נצח יהודה וכל המילים האלה. זה נכון. אפילו לחטיבה החרדית, אין לה שום דבר, היא לא מצליחה לשמור על אורח חיים חרדי ועל אורח חיים של שמירת תורה ושמירת מצוות ולמידת תורה. בוודאי ובוודאי ושל צניעות ותפילה וכשרות ברמה הנדרשת, זה פשוט לא נכון, היא לא מצליחה. בוודאי ובוודאי שכן. וגם גיוס של בני ישיבות, אפילו חטיבה חרדית, גרשיים, זה פשוט פגיעה ישירה בעולם התורה. תורת ישראל צריכה להמשיך לגדול, לא להתכווץ בגלל גיוסים לצבא. אבל לוי, מדובר במסלול שמותאם לחרדים, כאילו הכל מופרד, בלי נשים, בלי תכנים בעייתיים, עם זמנים שמותאמים לכם, כאילו מה עוד כי מי שמתגייס למסגרת... מה עוד הבקשות שלכם? מי שמתגייס למסגרות... מה עוד הבקשות שלכם? מי שמתגייס למסגרת חרדית לצבא, גרשיים, עלול להסתחף ישר אחר כך למסגרת אחרת, הוא רוצה להתקדם בצבא, הוא פה נצטרך להיות יותר חילוני, הוא צריך לא לשמור שבת, הוא צריך להתחק מלימוד התורה ומדי חבותיו. ופה מתחיל השילוב של החרדים במשק הישראלי, גם לאחרי הצבא. הנה, זאת המטרה של החילונים, בדיוק מה שאתה אומר, שהחרדים ייפרדו מעולם התורה. אתה פשוט לא רואה אבל יש חרדים שכן מצליחים להתגייס. עובדתית, למרות שהאחוזים עוד מאוד והשם ישמור מה שקורה להם שם. למרות שהאחוזים עוד מאוד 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 נמוכים, יש עלייה באחוזים של המתגייסים באזור ה-5-6% לפני 4-5 שנים. היום אנחנו כבר עומדים על כמעט 10% מתגייסים חרדים בקרב הצעירים. עזוב את זה שזה אחוזים בדיחה וזה כלום, אבל זה כן מראה מגמת שיפור מסוימת בפן הזה. קודם כל, גם אם מקפידים, כמו שאתה אומר, על הרבה דברים, ועל זה, עצם הקנייה למסגרת חילונית, בשם הדת, היא ביזיון לשם שמיים. ביזיון לשם שמיים. אתה חושב שזה סכנה לרוחניות? כן, תפקידנו הוא ללמוד, הוא לא להילחם. אז אתה חושב בעצם שכל... עם ישראל ניצל בזכות לומדי התורה. לוי, תן לי לשאול אותך שאלה, האם אתה חושב שכל מי שמתגייס הוא לא חרדי? כל מי שמתגייס אוהב את הדת, כל מי שמתגייס מחייב את הדת? לפי דעתי שנייה חילוני, ופשוט השם ישמור מה שקורה שם. זה פשוט בושה, וזה ביזיון לשם שמיים. בעצם כמו בכל נושא,
גם פה התקשורת מעורבת. בין אם זה לטוב ובין אם זה לרע. בין אם זה לעוות ובין אם זה להקטין. בעצם, התקשורת מציגה את הנושא של הגיוס חרדים באופן מסוים. האם אתה חושב שהאופן הזה הוא ראוי והוא מייצג את המצב? לפי דעתי התקשורת תמיד מחפשת להוציא את החרדים רע. לא משנה מה יקרה, לא משנה מה, התקשורת תוציא אותנו רע. סיפור קטן תמיד נהיה כותרת, כאילו כולנו כאלה וכולנו שומעים. ושחילוני עושה בעיות, זה מקרה בודד. זה רק הוא, זה הוא שם משפחה שלו. ובמקרה גדול וקיצוני, אולי גם המשפחה שלו. אבל שחרדי עושה בעיות, ישר כל המגזר, כל החרדים. לא משנה אם אני אשכנזי, אם אני ספרדי, אם אני מחסידות הרב גור או מחסידות אחרת. זה תמיד כולנו. החילונים והתקשורת, אתם בכלל לא מבינים מה זה ישיבה. להציג אותנו כפרזיטים, להוריד את הכובע של שומרי התורה, ולהוריד את הכובד של הרב שלי, שמנהיג הקהילה שלי, זה פשוט זלזול בנו, והתקשורת פשוט מזלזלת בחרדים כל הזמן. אתה גם שם לב לזה, תומר? אני לא שם לב לזה, כי התקשורת היא לא מזלזלת, היא מציגה את זה כמו שזה. אני לפי דעתי, היא מציגה את זה כמו שזה, וכן, היא משתמשת בשמות של רבנים, וכן, היא משתמשת בשמות של חסידויות וישיבות, וזה מה שזה. רוב החרדים, הם עושים אותו דבר. רובכם לומדים בישיבות. כשאני מתייחס לישיבה שלמה, שמישהו מהישיבה עשה משהו לא נכון, או לרוב הפעמים שאומרים את זה, מתייחסים לישיבה שלמה, כי זה הישיבה עשתה משהו לא נכון, או כבוד הרב של הישיבה. זה שבישיבות יש דברים מזעזעים שרבנים עושים מעשה סדום בילדים. אוי, זה פשוט שטויות. אתה מציג עוד פעם מקרה אחד, וכל הקהילה, כל הרבנים, הרב שלי הוא רב קדוש. אתה לא יודע עד כמה הוא קדוש. הוא בן אדם גאון, הוא גאון הדור. נכון, אתה אמרת שאתה חזרת לתשובה בגיל 13. אתה לא יודע מה הוא עושה לילדים בני 8. הוא לא עושה להם כלום, הוא רב קדוש. הוא רב קדוש. פשוט... ככה כל התלמידים זה אבל רע, זה לשון הרע. ככה כל הרבנים אומרים לתלמידים שלהם, ובסוף יש לך המון רבנים שמתגלים בבית המשפט בתור אנסים ומטרידנים. אף פעם לא נותנים לחרדי אמיתי לדבר. וזה לא סיקור, לא. כן, אתם לא מבינים אף פעם לחרדי אמיתי זה לדבר. עובדות שהתקשורת מציגה. זה מה שזה. גם שמביאים אותנו לוי, זה מה שזה. יש לי משהו להגיד לך. גם שמביאים אותנו לרעיונות, חותכים, מסבים את הדעה שלנו, מוציאים אותם מהקשר, פשוט לדברים לא נכונים. אתם לא יודעים שפשוט להגיד לכם את האמת, אתם לא מוכנים להתמודד עם האמת שלנו, שאנחנו פשוט צודקים ואתם טועים. בגלל אתם מעלילים עלינו כל מיני עלילות של שנאה, ואתם מסירים את הדעה שלנו. אם בית המשפט הוציא אותו אשם, אז הוא אשם. התקשורת שלכם זה לא עלילות, התקשורת שלכם זה פשוט תעמולה אחת גדולה. אין לי משהו אחר להגיד חוץ מזה. פעם תראו תקשורת אמיתית, תבינו מה זה דתיות, מה זה חרדיות, מה זה שמירת תורה, מה זה תקשורת אמיתית? הפוסטרים בכניסה לבני ברק ולמאה שערים, זה התקשורת שלנו. תבין, מבחינתו הוא שומר על התהירות, הוא שומר על האמינות של האנשים זה למה יש להם טלפונים כשרים, זה למה אין להם את התקשורת הזאת. כי הם רוצים לשמור על התהירות הזאת, הם רוצים להישאר ככה נקיים מכל התעמולה הזאת. תהירות. סוף מישהו שמדבר נכון. לנו יש את המנהגים שלנו, לנו יש את הדרכים שאנחנו איתם. טלפון כשר, בלי תקשורת, בלי כל האתרים שלכם באינטרנט. האם זה קשה לבצע מעשה סדום בילדים קטנים? סליחה, וכל הדברים שהחילונים עושים, כל הרצח וכל מה שקורה שם. אבל אתה נורא מכליל. אני לא מכליל, יש המון מקומות שעושים את זה, וזה מה שהתקשורת מציגה. וזה מה שהתקשורת מציגה גם. הנה, זה בדיוק הטענה שלי. מה שלך שמישהו עושה זה כולם, אבל אם חילוני יעשה את זה, חילוני זה השם גם שלו. מציגה טוב מאוד את זקה ואת החרדים שכן מתגייסים. פשוט הם כל כך מעטים. שמן הסתם שהתקשורת תתייחס יותר ל-97% שלא מתגייסים, מאשר ה-3% שכן מתגייסים. הטענה שאני מתגייסים פשוט לא נכונה, כי אני שומר על העם שלי, ושומר על המצווה, על התורה שלי, ושומר על המדינה שלי, וזה שאני לומד תורה. עוד פעם חזרנו לזה, וזה פשוט לא נכון. טוב, אני מבינה שלא נגיע פה להסכמות. לוי, תרצה להוסיף את מילים נוספות? כן, תומר, היה לי איתך שיחה בסדר, הקשבתי לצד שלך, הקשבתי לצד שלי. אני מקווה שתבין את התשובה ושתבין את התורה של עם ישראל ותבין את הערכים האמיתיים של עם ישראל. וזהו. טוב, בסדר גמור. אני גם היה לי פה שיחה שאני יוצא ממנה פשוט מבואס ולא בראש טוב. וזהו, אני מאחל לך בריאות והצלחה. לך. בסופו של דבר, שום דבר לא יכול לבוא בכוח, ונצטרך למצוא פתרונות. המדינה תצטרך למצוא פתרונות לדבר הזה. שיהיה לכולם סופש מבורך. שבת שלום, שבת של קודש. שבת שלום לכולם.
תומר, אני לא מבינה איך אתה חושב שאתם יכולים לחיות כאילו ביחד ובאחדות, אם בעיניך, כאילו האמונה שלו לא מתקבלת. היא לא, אני מבינה שאתה אומר אתה לא אומר לא להתנתק מהדת וכל זה, אבל אתה גם לא מקבל את מה שהוא רוצה ומאמין בסופו של דבר. אתה מציע לו פתרונות שמבחינתו הם עדיין סותרים את האמונה שלו. אז איך בכל זאת כן אתם יכולים לחיות ביחד? חבל מאוד, כי אם זה ככה, אז כנראה שאין לנו באמת איך לחיות ביחד. אם הוא לא מוכן להתפשר על שום דבר, אז כנראה שבאמת אין לנו איך דרכים לחיות ביחד כרגע במדינה, לצערי הרב. בסופו של דבר, כאילו כל דבר שבא בכוח. אבל אני לא אומר שזה צריך לבוא בכוח. בגלל זה פותחים להם חטיבות, ובגלל זה בסוף צריך לגייס אותם. אם זה האמונה שלהם, כל בן אדם שלפי דעתי האמונה שלו זה של לשבת בחדר וללמוד, זה יותר חשוב מאשר לסכן את החיים שלך, וזה שווה לזה. זה שטויות אחת גדולות. זה מה שלהגיד, ולא חשוב כמה זה יעצבן את לוי פה ואת כל החברים שלו. זהו, כאילו, אם הם לא מוכנים להתפשר על שום דבר, אז כנראה שבאמת... טוב, כמו שאני מבין בינינו, על הנושא הזה ועל זה אין הסכמות, וגם אני לא חושב שמתישהו יהיה הסכמות, מתי תמשיך בדעה שלך, וכמו שאתה אומר, אני אמשיך בדעה שלי, שלפי דעתי זה הדעה צודקת והנכונה והאמיתית. טוב, לאחר כל הנושאים שדנו כרגע, ובאמת הכרנו קצת יותר את שני העולמות, בואו נדבר על השאלה הכי נשאלת, ולסיכום של הפודקאסט את השאלה האחרונה. האם חילונים וחרדים יכולים לחיות ביחד במדינה אחת? מה אתם אומרים? אז אני חושב שלגמרי כן. אני בתור חילוני חושב שאני יכול לחיות אחד עם חרדים. הם צריכים פשוט לעשות את השינוי הזה בראש שלהם. שיש פה אנשים ששונים מהם, ויש פה זרם שהוא שונה מהם מאוד. והם צריכים להתחיל לחיות איתו ולהתחיל, כמו שאומרים, לקחת שוויון בנטל ולהתחיל להשתתף ולקחת חלק במדינה. וככה אני אוכל להתחיל לפעול איתם, ככה אני אוכל לחיות איתם. אין לי בעיה עם אנשים שילמדו תורה ואין לי בעיה עם הדת. אני פשוט חושב שהם צריכים לקחת יותר חלק במדינה, יותר לעזור, יותר לתרום, ולא להיות מקובעים מהעמדה שלהם, שהתורה זה מה שמציל הכל. אבל כמו שאתה אומר שאתה זרם נורא שונה מהם, נכון. גם הם זרם נורא כאילו שונה ממך, וגם אתה צריך לקבל את האמונה שלהם. אני ממש לא אמרתי שלא, אני רק אמרתי שצריכות להיות פשרות. נו, אז זה כאילו, איך... לא אמרתי להם להתנתק מהדת ולא אמרתי להם להתנתק בשום דבר. אתה אומר שאתה צריך לחיות איתם רק אם הם יתחילו לקחת חלק ולהתגייס גם. באיזה אופן אתה מוכן להתפשר עבורם? אני מוכן להתפשר בזה שפתחתי להם... דבר ראשון, אין אוטובוסים בשבת. ברוב הארץ. דבר שני, אני מוכן להתפשר בזה שאני משקיע כל כך הרבה משאבים בלפתוח להם יחידות משלהם, וחטיבות משלהם, וגדודים משלהם. זה כבר פשרה. זה שאתה מוכן לעשות כל כך הרבה בשביל לתת להם את ההזדמנות, שאני מוכן לפתוח מקומות עבודה שיהיו מותאמים לנשים חרדיות, ושיש המון מקומות שמקבלים גברים חרדים, וזה עובדתית, יש המון אנשים שמשלבים את זה. יש המון דתיים שמשלבים בין הדת לבין החיים הנורמטיביים. וזהו, זה מה שאני חושב שיכול לגרום לחיים משותפים. האמת שדיברת מאוד יפה וזה, ואני פשוט חושב שדיברת שטויות. קודם כל, החיים ביחד... טוב, תודה רבה שהאזנתם. אנחנו היינו נערים מדברים. אני הייתי הלל. אני הייתי עדי. אני הייתי ירין. ויש לנו את איתי הבית, העורך, שאנחנו רוצים להגיד לו תודה רבה על ההשקעה ועל העזרה בכתיבה. מאחלים לך שתבוא לפרק הבא שלנו ונוכל לשמוע את הקול שלך. שיהיה לכולם יום טוב, המשך שבוע נעים.